חברת פרילינג מערכות נהיגה מייצרת ומתאימה לנכים קשישים ובעלי מוגבלויות בהתאמה אישית ברכב מנגנונים מאיצים ומנופי הרמה לקלנועית וכיסאות גלגלים. חברת פרילינג מערכות נהיגה מייצרת ומתאימה לנכים קשישים ובעלי מוגבלויות בהתאמה אישית ברכב מנגנונים מאיצים ומנופי הרמה לקלנועית וכיסאות גלגלים. חברת פרילינג מערכות נהיגה מייצרת ומתאימה לנכים קשישים ובעלי מוגבלויות בהתאמה אישית ברכב מנגנונים מאיצים ומנופי הרמה לקלנועית וכיסאות גלגלים. חברת פרילינג מערכות נהיגה מייצרת ומתאימה לנכים קשישים ובעלי מוגבלויות בהתאמה אישית ברכב מנגנונים מאיצים ומנופי הרמה לקלנועית וכיסאות גלגלים.